של פעילי שמאל שהגיע למצב שבו שתי פעילים יהודים ופעיל פלסטיני נעצרו. זאת עדיפה פוליטית כי אין ראיות, הם לא עברו עבירות באמת, ואי אפשר כבר לשחרר אותם מזמן הביתה. מנעו מהם פגישה עם עורך דין, אחד מהעצורים אמר שהכניסו לו מדובבים שהתייחסו אליו מאוד באלימות. אנחנו על השטאזי שמענו! אנחנו על השטאזי שמענו! נאסר, למרות החלטה של שני ערכאות של בתי משפט, השלום והמחוזי, לשחרר אותו, נחטף על ידי המשטרה ועבר לאופר. עורכי הדין הולכים להגיש תלונה על ביזוי בית המשפט בשני ערכאות על הנושא הזה. שגי על יאוש, עוד נגמור עם הכיבוש! כמה שיותר תפיצו, כמה שיותר תדברו, כמה שיותר תוציאו את זה פה בארץ והחוצה. הנשק הטוב ביותר נגד רדיפה הוא אור השמש. לחשוף את מה שקורה במדינת ישראל.